בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר טוב, דפנה קורן כהן, מורת דרך ובעלת הבלוג Travel with דפנה. מה העניינים? מה נשמע? בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך דפנה? מה שלומכם? טוב. בסדר, צפוי לנו סופה שנעים ושמשי. שרבי ומזעזע. חם ומגניב. למה תמיד הפסימיות הזו? למה תמיד הראיית שחורות? נעים ויפה. תראו, כן, אנחנו נכנסנו שבוע שעבר רשמית לעונת האביב. אומרים שמחר יהיה יותר חם, שבת זה קצת יישבר, אז כל אחד יבחר מתי לטייל. אנחנו נוסעים הפעם אל הכרמל, אל שבילי רמת הנדיב, לראות את הפריחה שפשוט משתוללת שם. זה כאילו מישהו לקח פלטה צבעים והתחיל להשפריץ אותה לכל עבר. רמת הנדיב מציעה בעצם שתי אפשרויות, את הגנים מעשי ידי אדם, שהם גנים מטופחים ונעימים מאוד, שהם מקיפים את אחוזת הקבר של הברון רוטשילד, וסמוך לשם מדרום יש את פארק הטבע של רמת הנדיב, שאלה מסלולי טבע יפהפיים שסמוכים לגנים הנטועים. אז נתחיל בפארק הטבע, יש שם שלוש אפשרויות. הראשונה היא מסלול המעיין, מסלול מעגלי לכל המשפחה, 2.5 קילומטרים, הוא יורד למעיין והולך חזרה, מסומן בצבע כחול, הוא מגיע לעין צור, שם אפשר ללכת בנקבת מים מהתקופה הרומית, לראות בית מרחץ רומי, לשכשך בבריכת נחמד. מים. כן. אפשר להיכנס למים באמת? כן, אבל המים הם ממש ברמת השכשוך, זאת אומרת, זה יותר לילדים, משחקי מים, לטבול את הרגליים. קיצור דוחה. ולאורך כל הדרך פרחים בשלל צבעים, חרדלים, חרציות צהובות, פשטה ברודה. וואו, איזה כיף. דרדר כחול, אתם מכירים את הדרדר הכחול? יש לו צבע כחול מאוד מיוחד, אין לנו בארץ הרבה פרחים כחולים, והכחול הזה הוא מין עמוק וסגלגל, נוריות אדומות. זהו, זה סגול. כן, זה... הם טעו, הם היה להדכן את הממו, מה זה? זה ממש סגול, זה הכי סגול שראיתי בחיי. לא, זה כחול, טוב, זה הבן לבן, זה השאלה בין גברים לנשים אולי, רואים את זה. לא אתם לבן ורוד, צחלבים טבעונים, בקיצור, הבנו. המסלול השני נקרא מסלול האחוזה, או מנצור אל עקב, גם הוא פורח כולו, אמנם אין בו מעיין, לכן הרבה אנשים פחות הולכים בו, אבל חבל כי זה מסלול מאוד יפה, נוף לים, חורשות ברושים, הוא עובר בין שרידי אחוזה מימי בית שני והתקופה הביזנטית, זאת אומרת 1500 עד 2000 שנה אחורה, מסומן באדום 4 קילומטרים, גם הוא מעגלי, והמסלול השלישי הוא מסלול לכלום הנשרים, בעיקרון זה מסלול יותר מאתגר עם ירידה ועלייה תלולה, אז יותר למי שהם מטיבי לכת, אלא שיש שם עכשיו מסלול עם סימון זמני לכבוד שבוע חיות הבר שהיה, מסלול לכלום נשרים מקוצר, שמתאים לכל המשפחה, ובשבת הקרובה גם יצא סיור בשעה 10:30 עם המתנדבים שפועלים לשמר את האוכלוסיית הנשרים היפה שנכחדת, והוא מגיע עד כלוב היקלום. כן, אתם שמעתם מה היה לאחרונה עם ההרעלה של הנשרים בדרום? לא. לא. אז זהו, זה, החיה המדהימה הזאת שמוטת הכנפיים שלה היא כמעט 3 מטרים ומוזכרת בתנך כל כך הרבה פעמים, נמצאת בסכנת הכחדה חמורה. יש לנו בארץ כרגע 190 נשרים בלבד, ורק בחודש מרץ הורעלו 15 נשרים בדרום. הרעלה מכוונת או שאכלו איזה משהו כאילו מקולקל כזה, איזה נבלה שקלקלה או משהו? אז זה תמיד ככה, זאת אומרת לא מכוונים להרעיל ככל הנראה את הנשרים, אלא זה כל מיני חקלאים שמשתמשים בחומרי הדברה בצורה, או שהם רוצים להרחיק כל מיני חיות בר שיכולות לאיים על העדרים שלהם, ואז הם מפזרים, זה כל מיני דברים, אבל בסוף הנשרים אוכלים פגרים, אז כל חיית בר שמתה ואכלה את הרעל הזה, אז הם בסוף גם מתים מזה. זהו, וכל כך הרבה אנשים מנסים לשמור עליהם, יש אנשים שממש מתנדבים לשמור על הכינים שלהם, לצות הצפיות, בכל כך הרבה דרכים, ועדיין אנחנו רואים את התוצאות האלה. אין רגולציה על חומרי הדברה שכאילו מותר להשתמש בהם או אסור להשתמש בהם?
יש, היא לא מספיק חמורה, אז חלק לא, פשוט לא מקיימים, לא פועלים לפי החוק, ולפעמים גם החוק הוא לא מספיק חמור, וזה מה שמנסים לשנות. ורק שנבין, האוכלוסייה בכלוב היא כלום, נגיד ברמת הנדיב, יש בכל הארץ, אז שמים בכלובי כלום נשרים שנפצעו, והם לא יכולים להסתדר לבד בטבע, וכדי לנסות להגדיל את האוכלוסייה שלהם, כשהנקבה מטילה ביצה, היא מטילה אחת כל שנה, בגלל זה גם כל כך קשה להגדיל את האוכלוסייה, מיד לוקחים לה, בלי שהיא שמה לב את הביצה, ואז זה גורם לה להטיל עוד אחת. ואז גם אותה לוקחים, מעבירים. איזה גזלות. מה? את לא ילדת. זה לטובתה, אבל זה טרגי. כאילו, זה דרך ממש טרגית למנוע הכחדה. כן, זה קצת, כן, זה קצת, באמת, אבל הרעיון הוא להעביר אותם לגן הזואולוגי בתל אביב, לגדל אותם תחת השגחה, וכשהגוזלים בוקים, מחזירים אותם לכלוב העיקלום, ואחר כך זה נשרי תימן. ממש כך, ממש כך. ככה הצילו אותנו מהכחדה, אגב. ואז עשו לכם עיקלום. זהו, רציתי לשאול מה זה. מה זה עיקלום? את אומרת את זה כבר כמה דקות. להקלם אותם בטח חזרה בסביבה הטבעית. בלשון אקלים, אוקיי. כן, כן, כן. פשוט אלה שפצועים לשמור עליהם, שלא ככה לעזור להם, ולגוזלים לגדל אותם שם עד שאפשר לשחרר. אפשר לעשות את המסלול הזה מודרך ב-10:30, ואפשר, יש אפליקציה שנקראת יש לאן, עם חידות שמובילות אל היעד, למסלול הזה הספציפי שהזכרתי עכשיו. וואי, מאמן. מה זה, כאילו חפש את המטמון כזה? מין כזה, כן, כן. זהו, ותשימו לה, אין במסלולים האלה הרבה צל, אז כדאי לעשות אותם בשעות הפחות חמות. והאפשרות השנייה, כאמור, היא טיול בגנים הנטועים. תום, אמרת פרי סילטון הבת שלך שבוע שעבר? בהחלט, בהחלט. זה סטייל, כאילו, לא יותר מבראים, שסידר, דיגם את זה. שבילים, סודרים. אז לא שאנחנו בסטייל, זה גנים נטועים, הם נפתחו ב-1954, אז הוא עברו את מותיו של הברון רוטשילד ואשתו אדלייד על הארץ מצרפת, 30 שנה לאחר שנפטר. זה היה על פי משתלת ליבו כשהוא ביקר בארץ ב-1914 והסתובב כאן בקרמל, ואיך בנקודה הזו עם הנוף לים הוא אמר בצרפתית, או איזה מקום טוב לנוח בו, או משהו בסגנון, ואחרי שהוא נפטר הבן שלו ג'יימס התחיל לעבוד על הקמת הגנים. המקום מחולק לחמישה גנים נטועים, גן הורדים, הדקלים, המפלים, האיריסים וגן הריחות שהוא מותאם לעברים. הוא משולט בכתב ברייל ומאפשר חיבור דרך צמחי תבלין ופרחים שפורחים שם, כן, זה ממש מקסים. ולסיום נזכיר רק כמה מילים. ויש את הקבר גם, כאילו, ההיילייט שאתה מגיע לקבר של רוטשילד. בטח. מדהים אגב שהוא לא הסכים לחיות פה בחייו, אבל הוא אמר, אחרי שאני אמות אני אעבור לישראל. זה כן. אבל בואו נשים לב לזה שבזכות הכסף, כן, והצילות הזאת, אזור שלם, כאילו, השתמר ומטופח, מה שסתם היה בטח נבנית שם איזה שכונה. זה כאילו, פנינים כאלה שהם חשוב שיהיו. כן, זה גם אחד מהמקומות היפים, כאילו. כן, כן, בהחלט, והמשפחה הזו שאנחנו כולנו כל הזאת מכירים אותה כל כך טוב בשם, אבל אני רק אזכיר שבמאה ה-19 הייתה המשפחה העשירה ביותר באירופה, הם נתנו הלוואות למלכים ונסיכים ונחשבו הלוואות בריבית, לא סתם. ברור. הם נחשבו למי שהמציאו את רעיון אגרות החוב, והדבר הזה זה חשוב ומעניין כי... איזה יופי, איזה יופי. הבדיחה כותבת עצמה. ממש. אבל בסוף, בזכות ההון הזה, יש מדינה. חד משמעית. נקנו פה הקרקעות, כל התביעות הלגיטימיות שלנו על הארץ הזאת, בוא נגיד שהם לא מהתורה או מהתנך, אלא ברישומי מקרקעין, זה בזכות הרוטשילדים הרבה מאוד. הם עוזרים בצעדים הראשונים, כשאנשים כבר כמעט נכנעו וחזרו חזרה לאירופה, אנשי המושבות הראשונות, עם כל המחלות והמחסור במים ו... ואגב, הברון שעזר, הוא עצמו לא היה בנקאי, הוא התעניין בתרבות ואומנות, וגם במצוקת היהודים וברעיון הציוני, הוא היה מין אוף מוזר קצת של המשפחה. הוא היה צריך איקלום גם הוא. בטח הילד הקטן. נסו לו כלוב עם ריביות נשך. נפו בייבי. לא, באמת.
הוא היה אח הקטן יותר, אני לא יודעת אם היו עוד אחים אחר. בטח, זה הכי אופי של האח הקטן. נסיך של אבא, שלא יוצא מנו כלום. כן, הוא יכול ללכת לאומנות. כולם מלכלכים את הידיים, אבל הוא הולך לאוניברסיטה. הוא לא מתאים לעסק, הוא לא מתאים לעסק. כן, אבל גם קצת להגו לו, כאילו, מה אתה הולך ומשקיע בדבר המופרך הזה, על הרעיון הציוני, וכשהוא ביקר כאן באחרית ימיו, ב-1925, הוא היה בן 80, הוא מגיע לפתח תקווה, עולה לגג של בריכת המים, ורואה איך התפתחה המושבה והאזורים סביבה, והוא אומר לאשתו אדליידה, או אדה בעברית, רואה את כמוני, כי לא רק רומנטיקן ולא משוגע הייתי, כפי שקראו לי בעבור זה כל החי ורעי, רואה את שהצדק היה איתנו ולא איתם. זה סיפור שהוא סיפר. אני חושב שהוא עלה למעלה, הסתכל על פתח תקווה, מניעה מן אמר, אבא צדק. תדעו לכם שפתח תקווה הייתה מהממת אז, למה שאתה? ברור, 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 אני צוחק. גם היום. אבל זה מדהים שכן, זה כן מדהים שהאדם הציוני הזה, שבאמת בילה כל כך הרבה והשקיע כל כך הרבה ופתח את הארץ, בסוף מה שהיה חשוב לו זה הקטנוניות מול האחים שלו ואבא שלו. זה כל כך יהודי וכל כך יפה. התחברתי מאוד. תודה רבה. תודה דפנה. ביי דפנה. גם בבלוג Travel with דפנה וגם כל התמונות וההמלצות והמסלול יעלה אצלנו בקבוצת הפייסבוק. בוקר חדש, מוזמנים להצטרף. זה באמת שווה. וואלה, בא לי על זה אפילו. ממש.